דמוקרטיה ועל מחאות ועל דעת קהל ולמה חשוב שיקשיבו לנו. נתחיל עם דמוקרטיה. דמוקרטיה זה שלטון העם, לא שלטון הרוב, שלטון העם, כל העם, הרוב והמיעוט. שלטון זה הכלי שאנחנו משתמשים כדי לקבל החלטות. ולמה אנחנו משתמשים בהכרעת הרוב? כי כולנו שווים, כי כל קול שווה, ולכן אנחנו משתמשים בהכרעת הרוב. זה לא אומר שהרוב צודק יותר, חכם יותר, טוב יותר, הוא פשוט רוב, והרוב הוא זמני. הוא זמני כי מחר הוא יכול להפוך למיעוט, והרוב יודע את זה, והמיעוט יודע את זה. זמני, הוא רוצה להיות רוב קבוע. ואל תטעו, אנחנו לא מדברים פה על הוועדה לבחירת שופטים או על פסקת ההתגברות. מה שאנחנו מדברים פה זה על רוב שרוצה להיות רוב לנצח. כי אתמול אמר יריב לוין ברעיון, הוא אמר שלשום, אחרי שנגמור עם בית המשפט אנחנו נעבור לאקדמיה, ואחרי האקדמיה תהיה התקשורת והבנק המרכזי, עד שבסוף כל מה שעצמאי במדינה הזאת לא יהיה עצמאי אלא יהיה כפוף לרוב.